לעבור או לשבת כנגד המתפלל. כתוב בשולחן ערוך שאסור לשבת תוך דלת אמות של המתפלל, בין מלפניו, בין מהצדדים ואפילו מאחוריו. אסור לשבת בתוך דלת אמות של המתפלל, בין מלפניו, בין מצדדיו ואפילו מאחוריו. המשנבור מוסיף שלאו דווקא לשבת. הוא הדין אם הוא עומד, אלא שהוא נסמך על גבי דבר אחר. אם הוא נסמך על גבי דבר אחר, גם הדין הוא שזה אסור בין מלפניו, מצדדיו ומאחוריו של המתפלל. אלא אם כן, אומר המשנבור, מדובר בסמיכה במקצס. דהיינו שהוא נסמך על גבי דבר אחר, באופן שמנטל אותו דבר שהוא נסמך עליו הוא לא ייפול. וכי גבנה שזה סמיכה במקצת, אומר המשנבור, אפשר להקל. אפשר להקל בכי גבנה שזה סמיכה במקצת בשעת הדחק. עוד כתוב במשנבור, שבאופן כזה שיש איזשהו דבר שמפסיק בינו לבין המתפלל, אם באותו דבר שמפסיק יש בגובהו י' וברוחבו ד', אם יש בגובהו י' תפחים וברוחבו ד' תפחים, מותר לו לשבת בצד השני, כי יש דבר שמפסיק ביניהם, יש דבר שמפסיק בין המתפלל לבין אותו שיושב. לכן מותר לו לשבת בצד השני, זה רשות אחרת. לגבי לעבור כנגד המתפלל, המשתבור אומר שאסור. למה אסור? משום שכל שהמתפלל יכול לראות אותו, אז הוא מפריע לו בכוונתו. אז לכן, לגבי לעבור כנגד המתפלל, אומר המשנבור, אפשר שאם המתפלל יכול לראות את אותו שעובר מלפניו, אפילו אם יש דבר שמפסיק ביניהם, שיש בגובהו י' וברוחבו ד', זה לא מועיל, כי המתפלל יכול לראות את אותו שעובר לפניו. אלא אם כן, יש בגובהו של אותו דבר, אותו דבר גבוה באופן כזה שהמתפלל לא רואה את אותו שעובר מלפניו. על כל פונים, זאת ההלכה שכתובה כאן, אסור לשבת, אסור לסמוך כנגד המתפלל בתוך דלת אמות, מלפניו, מצדדיו ומאחוריו. סמיכה במקצת, באופן שאם אותו דבר שהוא סומך על הבינתל הוא לא ייפול, אפשר להקל בשעת הדחק. אם יש דבר שמפסיק ביניהם, אם בגובהו י' וברוחבו דלת פחים, מותר לשבת בצד השני, לא לעבור בצד השני, אלא אם כן הוא גבוה כל כך שהמתפלל לא רואה את אותו שעובר מלפניו. וכתוב בשולחן ערוך שבאופן כזה, שאותו שיושב עוסק בתפילה ואפילו בתיקוני התפילה, כגון שהוא אומר פרק איזו מקוימון, גם הדין הוא שאין בזה קפיד. מותר לאדם לשבת תוך דלת אמות של המתפלל באופן שהוא עוסק בתיקוני התפילה. ומסתום הביאו רדובור שכל הסיבה שאסור לשבת תוך דלת אמות של המתפלל מפני שהוא נראה כלא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. הוא יושב בתוך דלת אמות של המתפלל, זה נראה כמו שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. אז לכן, אם אותו אחד, אם אותו זה שיושב עוסק בענייני תפילה ואפילו בתיקוני תפילה, אז אי אפשר לחשוד בו שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. הנה, גם הוא מתפלל. השולחן ערוך מביא דעה נוספת שסוברת שלאו דווקא אם אותו שיושב עוסק בענייני תפילה, גם אם הוא עוסק בענייני תורה, גם מועיל. גם אם הוא יושב ולומד, הדין הוא שזה מועיל. מותר לשבת וללמוד תוך דלת אמות של המתפלל. ושוב, כי לא יחשדו בו שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. הנה, רואים שהוא יושב ועוסק בתורה. המשנבור אומר שלא מספיק מה שהוא יושב ומערער דברי תורה בליבו. כי אם לא יראו אותו שהוא מוציא את דברי התורה בפיו, עלולים לחשוד בו שהוא יושב ודומם, ואז יש כאן בעיה. שהוא יושב בדלת אמות של המתפלל סתם, הוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. אז לכן, בין אם הוא יושב ומתפלל, בין אם הוא יושב ועוסק בתורה, צריך שהוא יוציא את המילים בפיו, שאז יראו שהוא מתפלל או שהוא עוסק בתורה, ואז באופן כזה מותר לו לשבת תוך דלת אמות של המתפלל. השולחן ערוך מביא דעה שלישית. הדעה השלישית סוברת, שאסור לשבת אפילו כמלוא עינוב של המתפלל ואפילו הוא עסוק בקריאת שמע.
אסור לשבת אפילו כמלוא עינוב של המתפלל, ואפילו אם הוא עסוק בקריאת שמה. מה העניין? מה החומרה הזאת? המשנה ברורה מסביר שזה נראה כמו שהמתפלל משתחווה לו. הוא יושב, והמתפלל כאילו משתחווה לו, אז לכן אפילו אם הוא עוסק בקריאת שמה זה לא עוזר, כי יש כאן בעיה. למעשה הכרעת המשנה ברורה שעדיף להחמיר כמו הדעה הראשונה, שעוסק בתורה לא מועיל, אבל אם הוא יושב ועוסק בתפילה כן מועיל, והדין הוא, כך הכרעת המשנה ברורה, שבעמידה חוץ לארבע אמות, כמלוא עיניו אין מקום להחמיר בכלל, בישיבה יש מקום להחמיר. בישיבה במרחק כמלוא עינוב יש מקום להחמיר, אבל בעמידה אין מקום להחמיר אם הוא מתפלל. עוד נלמד בעזרת השם בסעיף אחר כך, בסעיף ב', שאדם שיושב והנה בא מישהו אחר ומתפלל לצידו, מכיוון שהוא קדם לו, הוא לא צריך לקום מפניו. מכיוון שהוא בא לפניו, מכיוון שהוא בא והתיישב לפניו, הוא לא צריך לקום בפניו. בכל מקום מידת חסידות, גם בחיי גבני לקום. ולמה? כי הוא מכשיל את אותו שמתפלל. הוא מכשיל את אותו שמתפלל בזה שהוא יושב. אז לכן מידת חסידות לקום גם בחיי גבני. המשנה ברורה אומר שמה שכתוב בשולחן ערוך, שאם הוא כבר התיישב ובא מישהו אחר והתפלל, הדין הוא שהוא מותר לו להמשיך לשבת שם והוא לא צריך לקום, זה הכל אם לא מדובר בבית הכנסת. אבל אם מדובר בבית הכנסת, מכיוון שיש לו רשות להתפלל שמה, אז אותו שהתיישב, גם אם הוא התיישב לפני שהוא התחיל להתפלל, הוא צריך לקום. אני אקרא בפנים. אסור להישב בתוך דלת אמות של מתפלל, בין מלפניו, בין מן הצדדים, בין מלאחוריו. המשנה ברורה אומר שלא רק לשבת אסור, אפילו לסמוך את עצמו על גבי דבר אחר אסור, אלא אם כן זה סמיכה במקצס. וצריך להרחיק דלת אמות. אומר השולחן ערוך, ואם עוסק בדברים שהם מתיקוני התפילה, אפילו אם הוא עוסק בפרק איזו מקוימון, אינו צריך להרחיק. אם אותו שיושב, יושב ומתפלל, אז אין בזה בעיה שנראה כמו שהוא לא מקבל על עצמו למלכות שמיים, אז מותר לו להמשיך ולשבת שמה, מותר לו להתיישב גם תוך דלת אמות של מתפלל. אפילו אם הוא עוסק בתיקוני התפילה, לא תפילה, ממש תיקוני התפילה. ויש מתיר בעוסק בתורה אף על פי שאינו מתיקוני התפילות. יש מי שמתיר לא רק אם הוא עוסק בתיקוני תפילה, אלא גם אם הוא יושב ועוסק בתורה, מותר לו לשבת תוך דלת אמות של המתפלל, כיוון שזה לא נראה כמו שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים, הנה הוא יושב ועוסק בתורה. ויש מי שאומר, דעה נמילה מן הצד, אבל כנגדו אפילו כמלוא עיניו אסור, אפילו עוסק בקריאת שמה. כיוון שזה נראה כמו שהמתפלל משתחווה לו. סעיף ב', יש מי שאומר שאם היושב בצד המתפלל חלוש, מותר. מותר לשבת בצד המתפלל אם הוא חלוש. אם הוא חלוש, אז ניכר שהסיבה שהוא יושב, זה לא משום שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. הסיבה שהוא יושב כי הוא חלוש. מכיוון שהוא חלוש, אז מותר לו לשבת בצד המתפלל. בצד המתפלל. וצריך שיהיה ניכר שהוא חלוש. אם לא יהיה ניכר שהוא חלוש, אז יחשדו בו שהוא לא מקבל על עצמו על מלכות שמיים. אם היושב ישב כבר ועמד זה בצידו, אינו צריך לקום, שהרי זה בא בגבולו. המשנה ברורה אומר שזה לא מדובר בבית הכנסת. בית הכנסת מכיוון שזה מקום שכולם יכולים להתפלל בו, אז לכן אף על פי שהוא כבר ישב מקודם, אם בא אחר להתפלל הוא צריך לקום בפניו. אלא אם כן הוא יושב ועוסק בתורה, כל שכן רב שמלמד לתלמידים, שאז הוא יכול להישאר במקומו, אומר המשנה ברורה. ומכל מקום מידת חסידות היא לקום אפילו בחיי גבני.